וכל זה על מנת להוכיח שפיטוריו מהמשטרה לא היו מוצדקים. כבוד בית המשפט, הדברים שנשמעים כאן מראים שהכל קרה מתחת לאפם של בית משפט או משטרה. שמענו את דבריו של מר חכים, והוא דובר אמת. לפני מספר שנים, השומר צילם תמונות מזירת הרצח. הם נעלמו. לפני מספר לילות הגיע לשם מרשי, מר תמיר גל, כדי לקחת את הפילים. באותו לילה הוא הותקף על ידי אדם שניסה למנוע זאת ממנו, על ידי התובע. מה הייתה הסיבה שניסית למנוע מתמיר לקחת את הפילים והתמונות? בית המשפט, נדמה לי שהסיבה היא ברורה. אנחנו לקחנו את הפילים, אנחנו פיתחנו את התמונות, ובתמונות מופיע מספר הרכב של התובע בכבודו ובעצמו. מה הוא מדבר? אני הייתי שם. אתה היית שם. באותו לילה, מרשי הספיק לפצוע את אותו אדם שניסה למנוע ממנו לקחת את הפילים. והנה הוכחה לבית משפט.